מזה 5 ימים כוחותינו פועלים לחשוף תשתיות טרור בבית החולים שיפה. הערב חשפנו ממצאים ראשוניים מהמבצע שעדיין מתנהל. כוחות צה"ל ושירות הביטחון הכללי מצאו בבית החולים מתחם שהיה בו רכב נוח'בה מזוות באמצעי לחימה רבים. הרכב הזה כנראה היה חלק מאותם רכבים שחדרו למדינת ישראל בשבעה ובאוקטובר וביצעו את הטבח הנורא. לצד הרכב הזה מצאנו פיר תת-קרקעי מוסווה היטב באותו מתחם. בימים האחרונים חקרנו את הפיר והיום חשפנו תיעוד מתוך מנהרת הטרור שהתגלתה מתחת לבית החולים. חשפנו את התיעוד הזה לכל העולם. כוחותינו ממשיכים לחקור ולחשוף את תשתיות הטרור שחמאס השקיע מאוד בכדי להסוות. אנחנו נחושים לחשוף את האמת. במקביל, כוחותינו המשיכו להעמיק את הפעולה הקרקעית בגזרות האחרות בצפון הרצועה. כאשר לפני כל פעילות קרקעית שאנחנו מבצעים, כוחות חיל האוויר תוקפים תקיפות משמעותיות על מנת לאפשר את התנאים המיטביים לפעולה הקרקעית שלנו ולצמצם את הסיכון ללוחמים. הערב נחשוף לעולם ראיות נוספות שמוכיחות כיצד חמאס מבצע פשעי מלחמה בבתי החולים. אני רוצה להדגיש, חלק מהתיאורים שאמסור והתיעודים שאציג לא פשוטים. הבוקר התקנו את משפחתה של רב תוראי נועה מרציאנו זיכרונה לברכה בממצאי הדוח הפתולוגי הראשוני של מותה. על פי הממצאים, נועה נחטפה לדירת מסתור בסמוך לבית החולים שיפה. במהלך תקיפות צה"ל באזור, מחבל החמאס שהחזיק בנועה נהרג. הדוח הפתולוגי קובע כי נועה אמנם נפצעה בתקיפה, אך אני רוצה להדגיש, היא נפצעה לא באופן מסכן חיים. זאת נקבע על ידי הדוח הפתולוגי. זאת בניגוד לסרטונים השקריים שמפרסם חמאס, שניסה לטעון כאילו נועה נהרגה מתקיפות צה"ל. על פי המידע המודיעיני, המוצק שיש בידינו, נועה נלקחה על ידי מחבלי חמאס מהמקום בו הוחזקה לתוך כותלי בית החולים שיפה. שם היא נרצחה על ידי מחבל חמאס. תנו לי להדגיש שוב, בית החולים, מקום שאמור לקדש את ערך החיים, שימש את חמאס לרצח. מידע מודיעיני נוסף מראה כי חטופים נוספים היו בבית החולים בנקודות זמן שונות. בקומפלקס בית החולים פועלים יחד עם כוחות צה"ל רכזי שירות הביטחון הכללי אשר אוספים מודיעין מתוך תחקורים של אנשי צוות רפואי ואחרים. במסגרת זו נתפסו חומרים בבית החולים אשר תיעדו הגעה של חטופים לתוך בית החולים במהלך הטבח של השבעה באוקטובר. אנחנו מציגים לראשונה תיעוד של חטופים, אזרח נפאלי ואזרח תאילנדי שהובאו על ידי מחבלי חמאס לתוך שטח בית החולים. התקנו את משפחותיהם ואת מדינותיהם של החטופים בתיעוד. העולם לא יוכל להגיד שלא ידע מה קורה בבתי החולים בעזה. והעולם חייב לפעול נגד פשע המלחמה של חמאס דאעש.